של התוכנית הזאת, ואנחנו עוברים לשמח, גבירותיי ורבותיי. כאן באולפני נוגרה, מספר אחת לישראל, גבירותיי ורבותיי. ליד מיקרופוני הנוגרה ורמקולי הנוגרה הנפלאים, עם תקליטן מספר אחת בישראל, פרנק זעתר, התקליטן היחיד שמסובב דיסקים ופיתות. בוא אדוני, זכית בפיתה עם זעתר, מחנת פרנק זעתר, אני אשלח לך את זה בפקס. מישהו רוצה אולי סמבוסק בצל? כן, כן, סמבוסק בצל, האדון שם. נשלח לך את זה במייל. כל השאר, שטרודלים, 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 ומלאווחים, ומלאווחים, וקבאווחים, וקבאווחים. ועכשיו, ברותיי ורותיי, בואו נראה את כל גלי צהל עם ידיים באוויר, ואנחנו הולכים למחוא כפיים, מוכנים, ו... יש להרים ידיים באוויר ולנער ולנער. זה
לא אומר שאנחנו נכנעים, זה רק אומר שהתחפשנו לאלמוג ימי שעושה את התנועה הבאה. אילדי, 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 היי. שאלה, איך יכול להיות שאנחנו לא מתפרקים? איך? ועומדים איתן בזמן שכל העולם מסביבנו נראה יותר ויותר מוזר ומשונה? איך? קוראים לזה דמו. דמו, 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 דמוקרטיה. קרטיה! דמו, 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 דמוקרטיה. קרטיה! בשביל דמוקרטיה צריכים יד ימין חזקה. אממה, לא יוצא צליל, לא יוצא צליל, לא יוצא צליל, לא יוצא צליל, לא יוצא שום צליל ככה, אם רק ימין חזקה, מול יד ימין חזקה צריכים גם יד שמאל חזקה. ועכשיו השכינה עוברת לגור, בין יד ימין ליד שמאל, היא מושכת את הידיים ביחד. כן, היא מושכת אותם, כי עוד רגע הולך לצאת פה סאונד של דמוקרטיה, ודמוקרטיה, גבירותיי ורבותיי, זה כפיים! מוכנים?